ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, מה העניינים, מה נשמע, מה שלומכם, איך אתם, תתרווחו על הספה, תשבו על הקורסה, תכינו קפה, תאכלו עוגיות, הכל הולך להיות נפלא עד 10, אנחנו איתכם, תראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! ערב טוב, מה קורה, מה קורה? מה העניינים? מעולה, כן? נפלא. מה קורה במאחז? כולם מפודדים. באמת? המון מלא כולם. מה, המוטציה? גם לכל היישוב שאני גר בו, אני חושב שאנחנו כבר על עשרות רבות מאוד של חולים. אתה רציני? כן. ויש קשים וכאלה? לא נכנסתי לרזולוציות, אבל כל יום אתה יודע, שולחים כזה עדכון, כל יום נוספים שם 6-7 בקלות. בלי להיכנס לתיוגים, אבל אתם מתנחלים. מתנחלים, אבל היישוב עם הכי הרבה מחוסנים מעל גיל 60, אז יש תקווה. כן? כן. יפה. טוב, שיהיו בריאים, בעזרת השם, וכל עם ישראל, אמן. בעזרת השם. מור יעקב! טוב. מה נשמע? דבש אבוקדו, ברוך השם, הכל יפה, טוב. יפה, בת באדום, יפה, מרשים. זה מחווה למפאי לרגל החיסונים. ודאי. מה נשמע? טוב, איך, טוב, מתקדמים. מה קורה באפרת? באפרת הכל תקין, הולכים ומתקדמים לעבר הירוקת, פחות ופחות מתחסנים, שלא כמו במאחז. מה זאת אומרת? לא מתחסנים באפרת? בטח שמתחסנים. אוקיי. אני אומרת, הולכים ונהיים ירוקים לאט לאט, כלומר מתחסנים. עיר ירוקה כאילו, אוקיי. כן, כן. יפה, והכל בסדר? או שגם אצלכם פשע נגיף? הנגיף פושה בכל מקום, נכון? אנחנו כל ישראל ערבים זה לזה, קורונים זה לזה, אבל במגמת תיקון. תחזקו ותהיו בריאים. טוב, ונעבור לעיר הנמל תל אביב, שם על גדות הדניפר נמצאים ביני אשכנזי! מה קורה, ביני? אהלן, ערב טוב. מה קורה? קר פה מאוד, אבל מה לא נעשה בשבילך? יפה, תתחממו, בסדר? אבל לשמור על מרחק אני מבקש, 2 מטר, לפחות 1.5 מטר, שלא יבוא אלינו פה בטענות. יהודה איזקוביץ', שלום לך, מה העניינים יהודה? ברוך השם, מוריה, איזה קור, איזה קור פה. בוא נעבור. איזה זו, זו שנינות. גור את התוכנית, בבקשה. אני לא שמעתי אפלם את הדבר הזה. וואי, תודה, יהודה, תודה. זה נאמר הומור יהודי. חמוד, כוח גדול. טוב, יהודה, טוב שאתה פה, אתה תצטרך לסנגר על המגזר שממנו אתה בא, זה לא יהיה קל, אני כבר אומר לך, זה לא הולך להיות קל. אחד פרויקט, כן. בסדר, אבל אני מקווה שאתה תתמודד עם הדבר הזה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, אני מבקש להירגע פה מההומור, תיקח לך איזה... אני אשתה. אני אשתה משהו, תשתה משהו. בואו נתחיל. מה עם קרים? נכון, הרבה יותר קל להתעלם מהזינוק האדיר בתחלואה, פשוט לפתוח את הכל. אבל זה יעלה בחיי אדם רבים. אני לא שם, אף פעם לא הייתי שם, אף פעם לא יהיה שם. מה שחייב להנחות את כולנו, זה הצלת חיים ומניעת קריסת מערכת הבריאות. שום שיקול אחר. טוב, שוב דואג לענייניו הפרטיים, שוב עושה דברים לגרוף קולות, מכניס את כולנו לסגר לעוד 10 ימים. מה יהיה? כן. לא יודע, מה יהיה? אני מה זה כאילו מוטרד. למה? לא יודע, קורה בחוץ משהו שאנחנו לא רגילים. יש מוטציות, יש מוטציות. לא, המון חולים ופתאום אנשים האלה בהיריון ואתה רואה ירידה של גילאים. הרופאים מדברים... קצת חבל שנזכרו עם אנשים בהיריון עכשיו. כשזה 10 נשים בהיריון במצב קשה, אני מבין. כן, אני לא יודע, לא עקבתי אחרי הכרונולוגיה של האירוע הזה, אבל זה משהו יותר מפחיד, וגם אתה רואה, אתה מדבר עם כמעט כל הרופאים שאתה מדבר איתם, גם מי שמכיר רופאים, אבל גם הם אומרים את זה בפומבי, שמשהו לא טוב גם קורה במחלקות שלהם, במיוחד פה בירושלים. עומס מטורף. עומס מטורף על הצוותים, ותחשוב, האנשים האלה... מישהו מת בגלל תקלה כזאת. אני רוצה להגיד לך משהו יותר בכללי, הם לא חיילים והם לא זה, אבל האנשים האלה שהיו במחלקות קורונה ועושים את זה כבר שנה, אנחנו נצטרך בסוף כל האירוע הזה למצוא איזה דרך, אני לא יודע אם לתת להם איתור, או למצוא להם איזושהי הכרה אחרת, כי הם כאילו לא בראש שלנו, אבל יש אחיות לדוגמה, אתה יודע, אחיות שהן שנה כל יום מגיעות עם כל הציוד הזה, בתוך קשיים מטורפים, לא רואות את הבית, חלקם נדבקו. הבאת היציאה. באמת. יש פה מלחמה, ובמלחמה מי שמשתתף נותנים לו איתור. לגמרי. אולי פשוט נשלם להם את מה שמגיע להם. אני יכולה לומר לך אחרי שיחה עם רופא פנימאי, שעושה השנה את התת התמחות שלו, ולא מקבל את מה שמגיע לו מבחינת הכוננויות, ולא מקבל מה שמגיע לו מבחינת התורנויות, כי בתחילת הקורונה הודיעו שמקצצים, אז אולי לא ניתן להם את האיתורים, אולי פשוט ניתן להם את השכר המגיע להם. זאת תהיה מחווה חיננית ואלמנטרית שמדינת ישראל עוד לא הצליחה לעשות. ביני. חביב, קיבית אותי. קודם כל אני רוצה לומר לכם, כאילו לפליישמן, שיש טבלה, זה לא שבאמת רק העלייה, ולקראת השידור אני בחנתי את הטבלה, ומי שמוביל זו ירושלים, בני ברק, מודיעין עילית, ובית שמש, הערים האדומות. עכשיו אני שואל,
רגע, יש פה ראש ממשלה? יש מנהיג לבירה? ואני מפנה עוד שאלה למוריה קור. מי אמור לשלם לרופאים האלה, מי שלא העביר תקציב ולא יכול לתקצב ובגלל זה יש חסר? אם יש מנהיג, אז בבקשה, שיטיל סגר על הערים האדומות, על הערביות ועל החרדיות כאחד. אז זו, ביני, בוא נעצור את האירוע, בוא נעצור, עצור. רמזור לא עבד בשום מקום בעולם, חוץ מבאוסטרליה, ששם זה מרחקים אדירים בין מקום למקום. בוא נתקדם הלאה. אוקיי, רגע, אז אני... שנייה, אתה רוצה אפרטייד? אתה אומר שזה מרחקים עצומים, בסדר? אתה רוצה אפרטייד בעצם? למה אפרטייד? מה הקשר לאפרטייד? אם הוא בעצם רוצה שאנחנו נבודד שכונות של ערבים... מה הקשר? ושכונות של פלסטינים... הוא אומר, לפי מחלה, הם אכפת לי ערבים, חרדים. לא, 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 מוריה, זה ממש מה שלא אמרתי. שנייה, רגע, רגע, בואו. אם מכניסים לי מילים לפה, אז אולי... אני אגב רוצה אפרטייד, בלי קשר לפלסטינים. אז אני בשבילך עשיתי את זה, נשמה שלי. לפי בצלם כבר יש לך ממזמן, כן. כן, ביני. אני רק אומר שלא, אני לא רוצה שום אפרטייד ושום כלום. תל אביב הייתה מובילה בערים האדומות, הייתי אומר את זה במפורש. מה שמעניין אותי זה מה שנקרא נתונים האובייקטיביים. ממש לא מעניין אותי דת, גזע ומין בסיפור הזה. ואני חושב שאם היה פה מנהיג, אז הוא היה לוקח את ההחלטה הנכונה בנושא הזה. יהודה. כן, אין ספק. אני גם דווקא מסכים פה עם בינה בגלל הסיפור המאוד פשוט. אם סגר זו הפתרון שאמור להביא לירידה בתחלואה, אז אל תדברו על זה, תעשו את זה. לא ייתכן מצב כזה שבו אני מסתובב בעירי או במקומות אחרים, ואנחנו רואים עוד פעם ועוד פעם תופעות שהן מנוגדות גם לתפיסה של הממשלה. אם צריך לעשות סגר, לחיית, תעשו אותו. אוקיי, רבותיי, לגבי שדה התעופה, גם היום בישיבת ממשלה, היה עימות בין היועמ"ש וראש הממשלה ושרת התחבורה והסגן של היועמ"ש, מי נתן את ההוראה? מה אתם אומרים? זה חשוב עכשיו? זה משנה עכשיו? או שדי כבר תעזבו אותנו באמא שלכם? זה נורא, זה משנה מאוד מאוד, בגלל שיש בחירות תכף, ועל זה בדיוק התופעה הזאת. אני חושבת שאם זה לא... אבל בעניין הזה, מה זה משנה? השמאל יגיד שביבי אשם, הימין יגיד שמנדלבליט אשם, ונגמור את העניין. השמאל אומר שביבי אשם... למה להתווכח כל פעם מחדש, שתוצאה היא גואה מראש? אני חושבת שקל מאוד לדעת מי אשם, כי אתה עושה חיפוש במסמך ואתה בודק מה היה באותה ישיבה, יש פרוטוקולים, קל ופשוט. אם לא באמת משנה מה הדעה המשפטית, למה היועמ"ש נמצא בכל הישיבות האלה? נכון? ברגע שהיועמ"ש נמצא, סימן שיש פה איזושהי בעיה ואיזושהי קורלציה משפטית. אז אני עשיתי עבודה עיתונאית והפניתי אתמול שאילתה. תודה למה הפניתי את השאילתה? כי שמעתי ב-103 FM תוכנית שיש אחד, קוראים לו בן כספית, וינון מגל, הם דיברו על זה. אני אמרתי, היועץ המשפטי לממשלה הוציא הודעה, אני אמרתי, רגע, זה לא מספיק לשמוע צד אחד. במשרד הבריאות אמרו לי, לך דבר עם הדובר של יולי אדלשטיין. פה שם דיברתי עם החבר'ה של אדלשטיין, שאלתי אותם, מתי פניתם? התשובה היא לפני כמה וכמה ימים. זאת התשובה שאני מקריא לכם ממה שקיבלתי. עכשיו, אני לא חושב שצריך להמשיך להיאבק פה, כי נראה לי שהנושא הוא גמור, אבל אם אתם רוצים, אלו העובדות. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. אנחנו לצערנו הרב נמצאים במצב של פיקוח נפש ממש. אני לא זוכר מקרים שבהם מרן שר התורה הרב קניבסקי ומרן הרב אדלשטיין אמרו לסגור תלמודי תורה. המציאות הזאת של חתונות, שצריך לעשות את זה רק על פי ההנחיות של משרד הבריאות. הנושא של נשים בהיריון שנמצאות בבתי חולים, המציאות הזאת היא מציאות קשה מנסו שמחייבת את כולם, ללא יוצא מן הכלל, לעמוד בהנחיות של משרד הבריאות. טוב, זה לא כזה פשוט מתברר, ויש חלקים במגזר החרדי שלא נשמעים להוראות של משרד הבריאות ושל הממשלה, ונשמעים להחלטות של רבנים כאלה ואחרים, ולמרות שהרב קניבסקי אמר א', אז יש כאלה שאומרים שהוא אמר להם ב', ויש את הנכד שאומר שהוא יחזור לנתניהו, ויש כל מיני כאלה שעושים דין לעצמם, ובקיצור, בוקה ומבולקה, שלא לדבר על החתונות האלה, השם ישמור, אנשים פשוט לא דופקים חשבון. חילול השם! חילול השם, יהודה, חילול השם! אכן, חילול השם, אני חייב על קודם כל להוריד את הדברים לשטח. בכל הנוגע להוראות של הרב חיים קניבסקי, בתלמוד תורה שהבן שלי לומד, ההוראה היא חד משמעית שלא לומדים, וככה זה ב-85% מהמוסדות לימוד החרדים. תזכרו את המספר הזה, כי משום מה, כשעולה אירוע כמו אתמול בבני ברק, מסתכלים רק על אותם 15, והם כאילו חסות הכל, וזאת טעות. אני מזכיר לך ש-15% זה 150,000 בערך. מתוך 1.2 מיליון, אז בואו ניקח את זה בפרופורציות, ונזכור שהציבור החרדי, ואני רוצה לומר עוד משהו. אבל יהודה, יש אצלכם התפרצות, זה הנקודה. יש אצלכם התפרצות, עם הנתונים אי אפשר להתווכח,
והנתונים הם שיש התפרצות, ואני אחזור שוב פעם על דברים שכנראה שמעת אותם אולי מיליון פעם, שיש מאפיינים ייחודיים למגזר החרדי, מבחינה משפחתית, אצלי בבית, ילד אחד היה חולה, כל המשפחה חלתה, אין מה לעשות, אנחנו משבעה נפשות, היא הנותנת, אבל לא על זה אני מדבר, ברור שיש נתונים שהם נתונים בעייתיים ומורכבים, הצפיפות והכל, ואורח החיים, הבנו. אבל לעשות חתונות ברוב העם, ללכת לתלמודי תורה למרות ההוראות, מה זה הדבר הזה? איפה זה? מה נהיה פה? אני מסכים איתך, אני מסכים איתך לחלוטין, ינון, אבל בואו נקרא את הדברים. מה אתם רוצים מהציבור הכללי? אני מדבר על כלל הציבור החרדי. האם הייתי פונה עכשיו לתושבי בית שמש הדתיים לאומיים, להגיד להם, היי חבר'ה, יש אצלכם אירועים, הפרות של הכללים, אז תטפלו בזה כי זה בעיר שלכם? האם אני אגיד לירושלמים, לכו תטפלו בבעיות בבלפור, יש שם הפרות של הכללים? בכל מקום בארץ אני יכול להצביע על כלל העיר או הקהילה? תגיד, תהיו אשמים, אתם במה שקורה. אבל יהודה, שיש הפרה בציבור הדתי-לאומי, אז אתה לא תראה את ראש הממשלה בנימין נתניהו הולך, אני לא יודע, רב דרוקמן, לא יודע איזה שם של רב אחר, ומתחיל לעשות איתו מסע ומתן. פה בעצם התרעומת שלנו היא, למה ראש הממשלה בכלל מתחיל לעשות מסע ומתן עם רב קניאבסקי? אז השאלה שלך מופנית לראש הממשלה, עד כמה שזה תלוי בי כחרדי, אני מציית לדברי רב חיים קניאבסקי, ואני נוהג לפי כל כלי הזהירות, וכמוני עוד 85% מהציבור החרדי. תרדו לנו מהגב, תטפלו בכל אותם 15% אחרים, בשביל זה יש משטרה, והלוואי והמשטרה תעשה את אותם 85% שהחרדים כולם עושים, אולי נגיע לתוצאות יותר טובות. אבל כיום המצב הזה שעד שלא מגיע איזה מישהו שמצלם, ואז מגיע משטרה ומתחילים בלגנים, במקום זה שהמשטרה תהיה שם כבר לפני כן. מה שבאמת יפה... עכשיו, מוריה תעשה לנו סדר. לא, אבל אני חושב, אני אגיד לך מה, באמת כמסתכלת מהצד, כל השנים אנחנו, מה זה מקנאים? נכון, במשמעת של החרדים, שם כשרב אומר משהו, כולם שרים למרותו, איזה יופי, זה ציבור שיודע להתנהג, זאת אוכלוסייה, ובזכות זה יש להם כוח צרכני וכוח חינוכי, וואלה, הכל מתפזר עכשיו, נכון? הם לא יודעים אפילו לשמור על עצמם מהמגפה הזאת, אני חושבת שהם מאבדים את זה לחלוטין, כל מה שעוד היה, כל הכבוד שעוד היה, נכון, כלפי האוכלוסייה החרדית, פתאום מתפוגג. לא, א', אני לא בהכרח מסכים עם זה, כי לא הייתה כאן, היה רבנים כמו הרב אדלשטיין ואחרים, שדיברו בקול סופר ברור מהשנייה שהכל התחיל. אבל היה כאן איזשהו משחק גם של רבנים עם המדינה, במקום להתיישר באופן אוטומטי. כן, החרדים, כשאנחנו נצא מהסיפור הזה, הם יצטרכו לעשות חשבון נפש סופר עמוק, כי זה, הקורונה אולי רק העלתה את זה, אבל... יעשו חשבון נפש? אתה חושב שעכשיו הם עושים? לא, אפשר שיתחילו אותו כבר עכשיו. אם עכשיו הם לא עושים חשבון נפש? כי כרגע זה לא מעניין אותי מסיבה אחת. חברים, חברים. כרגע צריך את האכיפה, אוקיי? חברים, אתם מתעלמים מן הנתון. אם אתם נכנסים למקום כזה, כמו החתונה הזאת, אין סיבה שזה לא יסתיים במעצר, חקירה וכתב אישום בהקדם האפשרי, בעבירות הכי חמורות שאפשר להגיש אותם. הלכו אנשים פתאום לשנה לכלא, 3 שנים לכלא, אחרי משפט כמובן, אחרי שהעניין ייבדק ושעומדת להם חזקת החפות, הדבר הזה יתחיל להיגמר מעצרים וכתבי אישום וכנסות מוגדלים, בלי לרחם. ושנצא מהסיפור הזה, לכולנו יהיה איזה דיבור עם החרדים, שיש להם איזה הסתכלות פנימה עמוקה מאוד לעשות, עמוקה מאוד. כן, יהודה. הנה, אני חייב להגיד לך עוד דבר אחד. נתון אחד שמתפרסם גם אתמול וגם דיברו על זה היום בתקשורת, זה מספר הדוחות הנמוך שקיים במגזר החרדי. הם טוענים שזה בגלל שהאכיפה היא נמוכה, ואני אומר שהאכיפה היא פחות או יותר אותו דבר כמו בכל המדינה, והנתון האמיתי הוא שבאמת קשה למצוא חרדים שמפרים את הכללים. יש קבוצות מסוימות, יש אירועים מסוימים, אבל כלל הציבור נזהר ונשמר. זה התשובה, זו הסבר, מדוע יש מספר דוחות נמוך באופן לא סטנדרטי לציבור הכללי. איך לא כולם נמצאים עכשיו במעצר? זה אירוע אחד שאילו המשטר... אבל תקשיבי טוב, זה אירוע... קשה למצוא אותם? זה אירוע אחד. הציבור הרחב נזהר ונשמר. תצאי לרחובות. יהודה, בחייך, זה לא אירוע אחד. אני נמצא שם. זה לא אירוע אחד, אתה יודע. אני חי שם, ואתה תגיד לי מה קורה שם. ואני אומר לך שהציבור נזהר. אני מגיעה לאופנים, אני נוסעת בשכונת רוממה, ואני רואה המון אנשים ברחוב הולכים ולא שומרים על התקנות. ברור לי שהיא מגיעה ניידת משטרה. לא, אני אגיד לך מה מפריע בעניין הזה. כשאתה רואה חתונות כאלה, יש בזה משהו עמוק. זה, אתה יודע, בחילונית קוראים לזה סימת משהו, על הריבונות, על הממלכה, על השלטון. זה לא בסדר, יש פה מחלה, אנשים מתים, יש המון חרדים חולים, אנשים אשכרה מתים מהדבר הזה, וכמו שאיתמר אמר, דרוש פה, לדעתי, אני מקווה שיהיה חשבון נפש, מה אני אגיד לך? בסדר. אבל ינון, אני תן לי רק סיים, כי זה לדעתי חשוב הדבר הזה. רק בעניין הזה עוד דבר אחד, תקשיב, הנושא הזה של הכחשת קורונה, כמו שקיים במגזר החרדי, שזו תופעה פסולה, נוראה,
פשוט שופכת דמים, אין לי הסבר אחר למה שקורה שם, היא תופעה כלל עולמית, היא לא מאופיינת דווקא לחרדים. Okay. צריך לטפל בזה בצורה עולמית, לא רק זה כלפי החרדים. בואו נצא להפסקה הראשונה של פרסומות, נחזור אחרי זה. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים 9-10. תגיד לי, תמר, את לא יכולה להיכנס לטיקטוק בזמן האחרון? לבת שלי יש, אז אני עוקב הרבה. גם לילדים שלי יש. כן. עכשיו, הם שולחים לי גם התרעות, לא יודע, הם התחילו לשלוח לי התרעות בטיקטוק. תקשיבו. הזיה. כן, כן. הזיה. כן. אתה מתחיל כבר להאמין לי שמכניסים לנו אסיד למים? לא, זה מטורף. זה מה שקורה שם. תשמע, ראיתי שעכשיו ידיעות אחרונות הורידו את המודעות זנות בעיתון. לאחרונים, השריד האחרון, שהורידו מודעות זנות. אבל לא צריך, כאילו, אתה פותח, נכנס היום לטיקטוק, אתה נכנס לטיקטוק היום או לאינסטגרם, מה שקורה שם זה פשוט... גן עדן לפדופילים, אני אתן לך איזה משהו חיובי, שלא תצא זה. הטיקטוק זה הרי לא דור הזה, זה הדור שהם מתחת, זה דור הזה, כאילו. הם הדור שמתחת ל... הדור שהם צעירים עכשיו, כן? לא דור הוואי הבכיינים, כן? ויש שם איזה קטע בטיקטוק של מרד נגד הפרוגרסיביות. זאת אומרת, הם מעלים כאילו סרטונים מטריסים כאלה לדוגמה כמו גבר לא יכול להפוך לאישה ואישה לא יכולה להפוך לגבר, או אבא ואבא זה לא משפחה, כאילו כדי להטריס. שזה מעניין ואולי אפילו מבשר טובות, לא על אבא ואבא, אבל אתה מבין את הרוח. כן. אז כאילו אתה ממליץ לגייר את הטיקטוק ולהשתמש בו למסרים חדשים. לא, זה קורה. האם הילדים שלך בטיקטוק? לא, אז הם גדולים כבר, זה לא בשבילם. הם גדולים. כן, אוקיי. טוב, רק אמרתי. שלא תגידו שלא אמרתי. אוהב דקל. בואו נמשיך. אני חושב שלא ניתן לשחרר במצב הקיים של התחלואה והתמותה, לא ניתן לשחרר לחלוטין ממגבלות. אבל אני חושב שהטיפול של הממשלה הוא כושל. מצד אחד, תסתכלי מה קורה באוטובוסים. אתה מסתכל על האוטובוסים לכאורה חצי תפוסה, למעשה לא בתחנות ולא באוטובוסים עצמם שהם סגורים, בטח במזג האוויר הקר שיש פה עכשיו בירושלים, תסתכלי, צפופים, אין לי שום ספק שבאוטובוסים יש מדגרת הדבקה. טוב, אופוזיציה, גדעון סער, היום היה סקר בחדשות 12, הוא יורד ל-15 מנדטים, הוא התחיל שם ב-21 מנדטים, בתוך שלושה שבועות ירד ל-15, הליכוד עולה ל-30 מנדטים, פעם ראשונה שם שהוא מגיע ל-30, זה מגמה שהיא פחות או יותר חופפת, שהליכוד מתחזק, גדעון סער יורד, גוש הימין, הימין האמוני מה שנקרא, כולל בנט וסמוטריץ' עובר לא עובר, זה על 59-60. זה המצב כרגע, 64 ימים או שלושה לפני הבחירות. 63. שלושה, כן, בבקשה. מי סופר? תראה, דבר ראשון, אני חושב שגדעון סער צריך להבין שהוא הלך יותר מדי רחוק עם הרק לא ביבי. אתה יודע, זה לא בנט שהוא כאילו כזה... אני רק לא ביבי, אבל אם אני אוהב את, כאילו, את התזה של בנט שאומרת, אני לא רוצה את ביבי ראש ממשלה, אני רוצה להחליף אותו, אבל אני לא אבוא אם הוא יקבל 30 מנדטים ויגיד ל-30 מנדטים האלה, אני פוסל אתכם. וגדעון סער הולך לקצה של הקצה של הקצה, וגם התעמולה שלו היא תעמולת רק לא ביבי קלאסית. ואני חושב שיש פה איזה אפקט שהוא די מדהים בעיניי דרך אגב, שהוא מנפץ את התיאוריה שכאילו יש הרבה שונאי ביבי בימין, כן? וזה מבריח ממנו אנשים. גם ללפיד, גם לחולדאי, כי אנשים אומרים, אם זה כבר רק לא ביבי, אז בואו ניקח את מישהו באמת. תראה, יש שם אנשים אצל גדעון שהם גם באו איזה 3-4 מנדטים מהליכוד, מהימין, ורוב המנדטים הם מהשמאל, מכל המאוכזבי כחול לבן, שמחפשים שם את הבית. הוא יורד. עכשיו השאלה, איזה מנדטים בורחים לו? אני לא יודע. אני חושב שזה הימנים. הימנים. שהם חוזרים לליכוד. או לבנט, שהם התחילו לזלוק. לא, בנט לא... לא, שהם התחילו אליו לליכוד. או שהם בכלל חוזרים לשמאל. אני חושבת שאני רואה את הסקר הזה של סער, ואני מרגישה כמו שאתם יודעים לפעמים בבית, עמד לחץ מים הולך ויורד, נכון? ואנחנו אומרים, אוקיי, יש פה איפשהו נזילה, בואו נאתר אותה. אז זה מה שקורה עם המנדטים של גדעון סער. עכשיו, העניין הזה של ההתנגשות הפנימית, שמצד אחד אתה רק לא ביבי, מצד שני אתה כל הזמן לוקח אליך ימניים. דני דיין זה ימין שבימין. שהיו מעריצי ביבי. אלחיאן, שהמינוי שהוא קיבל להיות הקונסול של ישראל, זה מינוי שנתניהו נתן אותו, זה מגה לירוק לבאר, דרך אגב, כאילו פה. פלגת הירוקים לבאר. סליחה, הקונסוליות והשגרירויות של מדינת ישראל שייכות לאיש אחד, אני לתומי חשבתי שיש פה עובדי ציבור שעובדים עבור כל הציבור, אז נכון שראש הממשלה מינה אותו, ולכל הכבוד, זה לא מאפיה פה, זה לא נאמנותי של הציבור. עכשיו עזבו רגע, מה שחשוב לי להגיד לכם שיש טירוף בבית היהודי, כי עד היום, עד עכשיו, 973 חברי מרכז הצביעו. התחלתי ולכן אסיים,
אז לקחת את אלחיאני, שהוא כל כך, כל כך ימני, שאפילו תוכנית הריבונות עם טראמפ הייתה יותר מדי שמאלנית בשבילו. זה היה כל כך שמאלני בשבילו. אז הוא לוקח את גדעון סער, אז אני חושבת שלצרף את אלחיאני, השמאלני האחרון שעוד היה אצל גדעון סער, כבר ברח בחזרה למחוזות הלפיד והחולדאי, שגם לא עובר את אחוז החסימה, אז סער בבעיה קשה. כן, ביני. לא על הבית היהודי, על המאבקים בין גדעון וביבי. כן, כן, הבנתי, הבנתי. קודם כל, אני, ליבי יוצא אליכם כל שבוע, ניסיון להפוך את גדעון סער לאיזה שמאלן. בזמן שפשוט אמרנו כרגע שהוא ימני. כרגע אמרנו שהוא ימני. אני עוד לא שמעתי, לא שמעתי. תירגעו, אבל תשמעו רגע, לא יקרה לכם כלום אם תשמעו דעה אחרת. אני מבטיח לכם. הוא צודק, הוא צודק, אני אומר לכם, אבל זה בדיוק הבעיה של סער. הוא פונה לקהל יעד שלא קיים. כמה ימנים אנטי ביבי יש בישראל? מעולם, לפני הרי נפילת הממשלה, הרי רוב המנדטים הלכו לכיוון ימין עם נתניהו. מה קרה פתאום? מה חשב שר שעכשיו פתאום השתנה? ואנחנו רואים את המספרים, הם יורדים, הוא איבד כבר שליש מהסקרים הראשונים. אני מאמין שהמגמה הזאת תימשך, כי באמת אין לו קהל יעד, והציבור מתחיל להפנים את זה שיש אולי כתובות יותר טובות לבחירות שלו. אבל תגיד לי משהו, יהודה, לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא. למה ש"ס אומרת, אנחנו עם ביבי, מיה פיל מיה, כן? והאשכנזים אומרים, אנחנו עם ביבי, אבל אנחנו נראה מה קורה. למה? נו, באמת, זה ענייני, רגע, זה ענייני שבתרבות. אני לא רוצה להיכנס לשיח הדתי הזה, ממש. לשיח המפלג. אבל אלה המפלגות, יש מפלגה חרדית מזרחית, ומפלגה חרדית אשכנזית, זה לא עניין של שיח מפלג, זאת המציאות. נו, אבל אמרת בעצמך את התשובה, ש"ס אומרים את זה בערבית כי ביבי פונה לכל הערבי, והאשכנזים נעלבים שהוא מדבר ערבית, אז הם אומרים, לא בטוח שאנחנו איתו. מה עשית פה עכשיו? אני לא הבנתי. תמחקו את זה בבקשה. אני פצע עכשיו, כי אתם יודעים איך זה ביטוח לאומי וכל זה. תפסיקו לזרקנו. בחייה, תפסיקו לזרקנו אותנו. אנחנו שולמן, אנחנו לא לבד. טוב, השולמנים מצטרפים את הקטע של מוריה, פלי למחוק מהזה, כן, בואו נתקדם. השולמנים מצטרפים לבית היהוד. מוריה, אני איתך. תודה, ביני, זה מדבר אליי, המון תודה. אביר קארה הודיע שהוא מצטרף לבנט. היה פה משחק על כל מיני, גדעון רצה אותם, ביבי רצה אותם, כולם התחננו, בסוף הלכו לזה. ביני, מה אתה אומר? תראה, אני חושב, אני דיברתי על זה עם לא מעט חבר'ה קצת ככה, מה שנקרא, מאזור החיוג של ימינה. אביר קארה זה לא תוספת משמעותית בשביל נפתלי בנט. זה לא נותן לו את הבידול שהוא כל כך רוצה, את הליכוד 2, את המפלגה הימנית המלא, הכלל ישראלית. נפתלי בנט צריך מישהו כמו עומר מואב, רק עם הדעות, מה שנקרא, המדיניות שהולכות איתו. הוא צריך מישהו כזה. ואני חושב שנפתלי בנט זוכר את הטעות הגדולה שהוא עשה עם אלי אוחנה, הטעות חמורה מאוד שהוא עשה, שהוא לא עמד לצידו, שהוא לא הולך איתו עד הסוף בדבר הזה. ואביר קארה זה נחמד, אבל זה לא נותן את הבידול, זה לא עוזר, וגם הסרטון שאתה אמרת, אף אחד לא זוכר את זה, זה לא באמת משמעותי, זה סתם, זה נחמד כאיזה פיצ'רון, אבל זה לא נותן את מה שבנט צריך. אוקיי, בואו ניתן לכם עוד משהו, אז תראו לנו שמש מכאן 11 פרסם הערב איזה אייטם על אביר קארה, שהרכש החדש של נפתלי בנט וימינה משאיר אבק לכל קודמיו, ציטוט שלו, בעימות עם התנגדיו, אני אשים לכם רימון מחוץ לדלת. רימון, כן, רימון, מה יותר יפה מפרי לא משיבת מן. המינים? זה משלוח מנות, משגע, איזה יופי. הוא מחובר ליהדות, זה המסורתיים. זה מה שיפה בו. איזה, אני יום שלם קורא לאביר קארה הזה, ואני חי בתחושה שבגלל שכבר לא נשאר אנשים, מתחילים להמציא שמות כדי שיהיה עניין בזה. זה אביר עם הקרי הלבן. מי זה? מה זה הדבר הזה? אני לא יודע, ואם יש לו כזה הרבה כוח, אז היינו צריכים לשמוע עליו, אם הוא שווה מנדטים. או רבע מנדט, היית צריך לשמוע, לא יודע. אתה לא עוקב בפייסבוק אחרי השולמנים? מה אתה אומר שכל השולמנים האלה זה פיקציה? כן. מה קרה לכם? כן, כל זה פיקציה. תראה, בפייסבוק יש לך הרבה פעמים תופעה, שיש מטרה שאתה מזדהה איתה. לא כל מי שיש לו הרבה לייקים הוא בהכרח מביא מנדטים. כן, בדיוק. גם הצל יש לו הרבה לייקים. לא, כי המטרה שלהם נכונה, צריך לעזור לעסקים הקטנים והבינוניים וזה, אבל זה מחוץ לפייסבוק, אין לזה שום קיום. כן, הצל לא מביא מנדטים, זה הדוגמה הכי טוב. לא, יש להם יותר מ-20,000 עוקבים, ואני נגיד עוקבת אחריהם, וזה מלהיב למדי. אני חושבת שהבעיה של נפתלי בנט היא בעיה קבועה. שנגיד השבוע פרסמו, מורן אזולאי מוויינט פרסמה שברבש כנראה הולך עם בנט, והיה ברור שהוא לא ילך עם בנט. כי בסופו של דבר, גם מי שרוצה להיכנס לפוליטיקה בחיים, לא ישים את נפשו בחפו וילך עם מפלגה, חוץ מאולי בן אדם אחד שאני מכירה,
אף אחד לא ישים את נפשו בכפו וילך עם מפלגה שהיא בסופו של דבר הבית של המתנחלים. מי הבן אדם הזה? אדם שהכרנו בעבר, אני לא רוצה להיכנס לתמות. מה, תני את השם. לא, ממש ללכת עם מפלגה של מתנחלים, חבל. אבל באמת, ללכת אדם עם שם ציבורי, אדם עם פיגורה משמעותית, דבר בתקשורת, בצבא, איש עם עתיד בעסקים. פתאום אוברקיל. חבל. אז ללכת ולהצטרף למפלגה של מתנחלים, שברור שכל התקשורת תרצה להרוג אותך, למוח אותך, להוציא את נשמתך ולהקיז את דמך, אף אחד לא ירצה לעשות את זה. עדיף ללכת עם גדעון סער, שיש לו איזשהו בק, עדיף ללכת אפילו לליכוד, לא למפלגה של המתנחלים. נכון, אמרתי, ואני עדיין אומר, שאין יותר מקום לתתי מפלגות ולפיצולים בציונות הדתית. עוד אמרתי שאני מתעקש על הסכם אחדות אמיתי, כזה שיבטל את הפיצול ההיסטורי ויחזיר אותנו לימים הטובים של מפלגה דתית לאומית אחת. כזו שמכילה ונותנת מקום לכל הגוונים, אבל היא בעלת ראש אחד ומנגנון דמוקרטי אחד. מפלגה כזו תחזיר לנו סוף סוף את גאוות היחידה, ולא תבזה אותנו ואת הציבור בקרבות אגו ומריטת נוצות הדדית בכל מערכת בחירות. טוב, בבית היהודי מסתמן ניצחון לאורבך, לא יודע, לא ברור. אם אורבך מנצח בבית היהודי, אז הוא הולך עם בנט. אם חגית משה מנצחת, אז היא הולכת עם בצלאל. ויש את עוצמה יהודית, אז בצלאל מתנדנד, כן עובר בחלק מהסקרים, לא עובר בחלק מהסקרים. מה אתם אומרים, רבותיי? צריך להתחבר לעשות את החיבורים האלה או לא? בערוץ 12 למשל, אם החיבורים הוא עובר, קבל 4, בלי החיבורים הוא לא עובר. מוריה. זה יפה, זה נשמע לי מתחום הכדורגל, המכות בחיבורים. נשמע לי שכל הדבר הזה מאוד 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 משעשע. אף אחד כבר לא לוקח ברצינות את הציונות הדתית, שפעם אחר פעם מראה שהיא לא יודעת לעשות פוליטיקה. היא מדברת על זה שהיא משתלבת בהרבה הרבה תחומים. אז אולי באמת כדאי שהיא תחדול מהפוליטיקה הזאת, שהיא תתפזר. הוא צריך לרוץ או לא לרוץ? תתפזר את עצמך. מי צריך לרוץ? בצלאל. בצלאל? הוא צריך להתחבר. אם הוא לא מצליח להתחבר... הנה, מי תמר? או עם איתמר, או שיחזור לחיק זרועותיו של נפתלי, למרות שעצם הסכסוך הזה כבר הם איבדו ביחד 2-3 מנדטים. טוב. איתמר? אני מבואס מזה ממש. א', באופן כללי, כן? הכלל הראשון. אתה תהיה מגזר, אתה תפסיד. אתה תפסיד. באופן כללי, כשנפתלי בנט היה מגזר, הוא התרסק ל8, וכל פעם שמישהו ש... לשבע. לא, היה 8 ב-2015. הוא גם התרסק לשבע, אתה צודק, כל פעם הוא מתרסק לעוד מספר. כל פעם שהוא יצא הוא עולה, וכל פעם שלא, כי זה פשוט לא עובד, הציונות הדתית היא לא במגזר. ואני אגיד לך, אני ממש מתבאס. כי באמת המון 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 זמן לא צמח לימין, בן אדם עם פוטנציאל כמו בצלאל סמוטריץ'. באמת, פוטנציאל לראש ממשלה, אין תפקיד בממשלה שאני לא הייתי רוצה לראות אותו, נמצא שם בייחוד במשפטים. כן, זה מקום שמאוד הייתי רוצה לראות אותו. והוא לא מסוגל לצאת מהמשבצת הזאת של המגזר, ופשוט לשרת את כל הימין כולו, וזה מה זה מבאס אותי. ומה אני הייתי עושה במקומו? כאילו, וגם לדעתי זה הנכון, לחזור לימין, אבל להתחבר איתם ולרוץ איתם. יהודה. כן, אין ספק שהטעויות של השמאל צריכים לעמוד מול עינינו, כשאתה רואה אותם מתפזרים לרסיסים ורסיסי מפלגות. הימין חייב לתת את התשובה של אחדות, של משהו שאנחנו הולכים לקראתו, של ממשלה יציבה. כל הפיצולים הם ודאי וודאי לא משחקים לטובת העניין. ביני. טוב, קודם כל, אני לא יודע מה אתם רוצים. אני בדקתי את העניין. בבית היהודי יש עכשיו... בבית היהודי... בסדר, נו, יאללה. קיצור, בבית היהודי יש עכשיו טירוף, 86.6% הצביעו, אז זאת אומרת שהשטח סך הכל די מתעורר, אבל אני גם חולק על ידידי המלומד איתמר. איתמר, הפוך. מפלגה עדיף שתהיה מגזרי, כי אז יש לך קהל יעד ברור. זה בדיוק מה שהפיל את בנט ושקד בסבב א', עם הימין החדש, שלא היה מספיק ברור למי הם מדברים. הם פנו לציונות הדתית אבל, והם הסידו. לא בדיוק פנו לציונות הדתית, בהתחלה לא, ואחר כך כן, זה בדיוק הנקודה, שהם לא היו, הקהל יעד לא... אני לא מבין, אתה חולק עליי, ואז אתה אומר שמה שאמרתי נכון, זה לא סותר את העניין של מחלוקת. לא, בדיוק ההפך. זה בדיוק מה שעושים בציונות הדתית, אתה חולק על עצמך, ואז אתה אומר ההפך. צריך קהל יעד, אם לא, אבל כל הרעיון בתוכנית הוא גם לאפשר לאחרים לדבר. בכל אופן, מה שאני מנסה להסביר, זאת שאחת הסיבות ש... ראש הממשלה נתניהו לא מפסיק להתפאר בהצלחת הסגר השני המיותר כל כך. אדוני ראש הממשלה, סגר הוא לא הצלחה. סגר הוא מהלך היום ונורא, שממית סבל נוראי על מיליוני אזרחי מדינת ישראל, והוא תוצאה של כישלון ניהולי נוראי של הממשלה בראשות נתניהו. טוב, אנחנו לא מתייחסים לזה, אין לנו זמן, ממשיכים הלאה. מי צייץ? יש לנו מי צייץ? יש לנו?
מצייץ. נתניהו, אתמול נחשף כי מי שיזם ודחף את החקירות נגד ראש הממשלה נתניהו, עיתונאי בן כספית שכותב בשנאה אובססיבית נגד נתניהו כבר 20 שנה מצד אחד כספית, הלך למשטרת ישראל פעם אחר פעם כדי לתפור את הטרקים האבסורדיים נגד ראש הממשלה, ומצד שני, כעיתונאי אובייקטיבי כביכול הוא פרסם את טענותיו המומצאות בתקשורת, כאילו הגיעו ממקורות אחרים כדי להפעיל לחץ על המשטרה והיועמ"ש להמשך מסע הצייד נגד ראש הממשלה. המאמצים של בן כספית להפיל ראש ממשלה חזק מהימין ייכשלו, מפני שכולם כבר רואים איך התיקים המופרכים נגד ראש הממשלה נתפרו. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? באמת, אני לא מבין איך הדבר הזה עובר בשקט בכלל. ממתי עיתונאי הוא מקור משטרתי? מה זה הדבר? ועוד מפרסם את הדברים שהוא מוסר למשטרה. הוא לא יש סיפור. לדעתי הוא לא העיתונאי הראשון שעשה את זה. אני לא יודע אם היה מישהו שהיה כזה סדרתי, ואם הדוגמה שלך והמודל החיקוי העיתונאי שלך הוא הדס שטייף, אז אתה בבעיה אפילו הרבה יותר חמורה ממה שאני חשבתי. אבל באופן כללי, הוא לא יש ציבור, וזה לא ברמה הפלילית, אבל יש פה הפרת אמונים ברמה הכי גבוהה של בן כספית לקוראים שלו, לאנשים שעוקבים אחריו, למי שהוא כותב אליו בכלל. יש פה הפרת אמונים, גם עוד פעם, לא יודע אם ברמה הפלילית של המשטרה, אם אנחנו עוסקים בכלל בתיקים שהם הכל סיקור רועד, כל הפגישות של בן כספית עם אנשי המשטרה והפרקליטות וכל מי שהיה מעורב בתיק הזה צריך להיחקר, לפחות ברמה המשמעתית. יש פה איזה קשר שהוא לא מישהו שמע עכשיו שקרה משהו והלך למשטרה. זה מישהו בסדרתיות, והכי גרוע, אתה יודע מה הכי גרוע? באמת בעיניי, עזוב את כל מה שאמרתי עד עכשיו בצד. להקליט בן אדם שיושב איתך לשיחת אוף רקורד, שיש איתך גם, יש ביניהם איזה קשר, לא אגיד חברותי, אבל ידידותי, ואז ללכת למשטרה עם העלילה הזאת, ולסבך ככה, אני מדבר על עלילה גרסטל, זה עזוב עיתונאי, זה בן אדם באמת מוב ברמה הנמוכה ביותר שאפשר לתאר מבן אדם. ביני. בוא נדבר רגע על פרקטיקה. כשאני הייתי עורך דין בתאגיד השידור הישראלי, היה איזשהו סיפור מסוים עם עיתונאי מסוים שהמשטרה הגיעה, ואמרה לנו, אנחנו רוצים את כל החומרים, אנחנו רוצים את הדברים עצמם, ואני הייתי צריך לטפל בקייס הזה. ובסופו של דבר, הפרקטיקה היא שכן מעבירים, אבל רק את חומרי הגלם. אז קודם כל, יש פרקטיקה שמעבירים. אני לא רוצה להיכנס לכל הסיפור הזה עם בן כספית, אני חושב שהוא עיתונאי מוכשר בטירוף, עיתונאי אחד החשובים שיש במדינת ישראל, לא כל כך אוהב את הקמפיין שעושים לו על הראש, את הביקורת אני יכול להבין, עם חלק מהדברים שאיתמר אומר אני בהחלט מזדהה, אבל בואו נזכור שיש גם פרקטיקה שמעבירים, כלי תקשורת מעבירים למשטרה. מיוזמתם? כן, אתה יכול להגיד לי, היית בתאגיד שם, אי פעם הלך מישהו מיוזמתו עם חומרים, בלי לחשוף את זה לאף אחד, תוך כדי שהוא מקליט אנשים, שיהיה מקור משטרתי. אם הוא חוש חשבלה, שיהיה חוש חשבלה. איתמר, אבל יש גם מחלוקת גם בנוגע לשאלה מי ביקש את החומרים, כן או לא. אני שמעתי הבוקר את בן מגיב על זה בתוכנית. לא, וגם הביני, מה זאת אומרת? יש גם מחלוקת לנקודה הזאת. האלה, לא, מתי זה קרה? זה היה לפני הפרסום? זה היה אחרי הפרסום? היה איזשהו סיכוי עם המשטרה? רוני אלשיך היה מעורב אז בזה? אז אני אומר, הוא התייחס לזה היום. תראה, לא, אנחנו מדברים כרגע על מישהו ספציפי. פח לקורבש. למה? אנחנו מדברים כרגע על מישהו ספציפי. אוקיי. איתמר, שנייה. טוב. אנחנו מדברים על מישהו ספציפי שלא נמצא כאן. עם כל הכבוד, אני רק אומר, הוא התייחס לזה היום בתוכנית עם אינון. אני חושב שהוא נתן את המילה. אני רק רוצה לומר משהו, בסופו של דבר זה הנראות, איך זה מתקבל בעיני הציבור, ואני כמי שלא בקיא בפרטים המשפטיים, אומר, זה נשמע מחריד. נשמע מחריד כי זה סך הכל מטפח את התפיסה הזאת שאומרת, יש באמת, נתניהו נרדף על ידי התקשורת, דוגמה קלאסית על שיתוף פעולה מאוד מאוד מוזר בין עיתונאי לבין האנשים שאמורים לחקור את ראש הממשלה. זה נראה רע מאוד, לא משנה איך תסתכלו על זה. אוקיי, טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך, יש לנו עוד כמה דברים לדבר איתכם. שלום, העניינים, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים 9-10, בואו נתקדם. But let's take a moment, let's all take a moment to celebrate. And then let's get to work, building the America we know is possible. אוי, זה הולך להיות קשה השנתיים האלה, עכשיו שיש להם רוב שם, בסנאט, בפה, בשם, כל הקונגרס, כל הנשיאות, סליפי ג'ו, הקמלה הזאת עושה לי פה חיוכים, אני בא לי למות, מה אני אעשה עכשיו? מה נעשה? מה נעשה, מוריה? מה נעשה? מה נעשה? אנחנו נקי על חטא. דובר על חשבונות... זה אנחנו? זה היהודים באמריקה. מה אנחנו נקי על חטא? זה לא רק היהודים באמריקה. הם לא אכפת להם מה שהוא עשה לנו, ונתנו את הקולות שלהם לסליפי ג'ו במקום למלך טראמפ. זה לא רק היהודים באמריקה, ואני חוששת שגם היהודים בארץ ישראל, כולל ראש הממשלה שלנו, לא ניצלו את כל מה שעמד לרשותם בארבע השנים שבהן טראמפ היה השליט באמריקה. אנחנו די פספסנו. אם ירשה לי לצטט את סמוטריץ' בריאיון שערכתי עמו לישראל היום, סמוטריץ' אמר שנתניהו פספס ארבע שנים מול שערק של טראמפ.
אני חוששת שנתניהו יכול היה להכיל ריבונות גם בלי לחכות לכל הקונסטלציות האחרות. אפשר היה לעשות עוד דברים. אכלנו אותה, אכלנו אותה בגדול. לא ניצלנו את הנס. לא ניצלנו את הנס שנפל בחלקנו. לכל הסמוטריצ'ים והבנטים והסערים, שאני מכבד אותם. השמדם, סבבה. לא, הדבר היחיד שאני יכול להגיד להם, אין אף אחד כרגע בישראל, לא פוליטיקאי, בטח לא אנשים שנמצאים שם, לא משנה אם אתה בעד ביבי או לא, שיוכל, שיהיה לו רבע מהיכולת להתמודד עם ביידן יותר מנתניהו. לא, הם לא מגיעים לו בתחום הזה ספציפית, באמת, לקצה קרסולי קרסולה. שלא לדבר מה שהוא עשה לאובמה. אין מחלוקת. זה מה שאני אומר. שלא לדבר מה שהוא עשה למנכ״ל פייזר, שהתיישב לו על הטלפון, הבן אדם שם על שק, על שקט, לא רוצה יותר לשמוע את הטלפון מצלצל. לא, בדבר הזה, את יודעת מה זה, איך זה מעצבן אותי? על הדבר הזה, באמת, כל שאר הדברים תגידו מה שאתם רוצים. בעניין הזה של העמידה מול האמריקאים והניצול הזדמנות, ללכת לנתניהו באמת, ובאמת, לחבק אותו, להגיד תודה. מה שהוא עשה בשביל ההתיישבות בעמידה מול אובמה, למסער היה עומד בלחץ הזה, בנט היה עומד בלחץ הזה. אף אחד לא יכול להקל את הדבר הזה, רק אומרים שחבל שלא מקסמנו עוד יותר. לא, עצבן אותי מה סמוטריץ' אמר. תל אביב. אוקיי. תשמע, אני רוצה לשמוע שני דברים בנוגע לפרידה מטראמפ והכנסה של ביידן. נתחיל דווקא עם ביידן. הסיומת הזאת שבה פתאום הביג טק מתחיל להשתלט לנו על החיים, זה סימן רע מאוד לבאות. אנחנו לא יכולים לדעת לקראת למה אנחנו הולכים, אבל הדברים האלה הם סימנים גרועים מאוד למשהו של השתלטות על השיח, מה מותר לך לומר, מה אסור לך לומר, מי אפשר להשמיע ואת מי לא. אבל, ונעבור עכשיו לנקודה הבאה, הפרידה מטראמפ. אני הרגע קיבלתי הודעה על כך שהנשיא טראמפ חנן את מר אלי ויינשטיין. אלי ויינשטיין הוא יהודי נדבן שתרם מיליונים למוסדות תורה ולמוסדות שונים, והסתבך עם חוקי מס ונכלה לעשרות שנות מאסר. ובכן, האיש הזה משתחרר בזכות חנינה של הנשיא טראמפ. Thank you, Mr. President Trump. הוא צופה בפטריוטים, אגב. כן. הוא אמר את זה בהמון ראיונות, שאלו אותו, מה הפלז'ר? ביני, אתה רוצה להוסיף לנו? רק רוצה להזכיר פרט קטן, שגם ג'ו ביידן וגם קמלה האריס נמצאים סך הכל במחנה המרכזי של המפלגה הדמוקרטית. ברור. תומכי ישראל. נכון, זה לא כמו דולן בן פרד, זה לא יהיה אותו דבר, ואני לא ציני פה בעניין הזה, זה באמת לא יהיה אותו הדבר. אבל אני חושב שמוקדם מאוד בשביל, אתה יודע, ללבוש שק ואפר. לא נראה לי שזה הכיוון. תודה. טוב, היום חולל עוד בית כנסת, יש פה איזו תופעה של חילול בתי כנסת. הטענה בפעם הקודמת שזה קרה, שזה מדובר בהסתה שקורית פה, גם של ליברמן כלפי הציבור החרדי, וגם מה שקורה עם הקורונה שמפומפם בתקשורת. יהודה, אתה מקבל את זה? תראה, מה שאנחנו חווים בתשעת החודשים האחרונים זו איזו תופעה נוראה של הסתה כלפי המגזר החרדי שמחלחל לציבור. אני יכול להגיד לכם, פה בתל אביב, זה התחיל באיזשהו אירוע של בחורה חילונית עוברת ליד אישה חרדית, יורקת עליה, זה המשיך באיזשהו, סתם, נערים עוברים יד בחור חרדי, תופסים את הכובע ומשלחים אותו, מכות שחוטף רב חרדי בפתח תקווה, והנה אנחנו שוב פעם רואים את התופעות האלה של חילול קודש סתם. לא תגיד, היה פה ניסיון לשדוד משהו, להרוויח משהו, חילול לצורך חילול. מאיפה לדעתכם אנשים שואבים השראה למעשים האלה? זו התקשורת וזה הפימפום האינסופי של כל מיני תעמולנים שפשוט עושים הכל כדי להכפיש את המגזר החרדי. זו התוצאה. ביני. נורא, נורא, אני רואה את זה ובאמת דמעות בעיניים, אני באמת חושב שזה נורא הדבר הזה, אני חושב שזה מסוג הדברים ששווה אפילו לצום עליו ואני לא ציני בעניין הזה. אני לא כל כך מסכים איתך יהודה שזאת אחריות התקשורת, אני, כמו שאני לא חושב שאפשר להגיד על, על חלקים מהציבור החרדי, בעיקר הציבור החסידי ונאמני בית הרב קניאבסקי, שבגלל, אתה יודע, כל מיני אי פה או שם, הם מפרים את הדברים. אני חושב שיש לאנשים גם אחריות אישית על מה שהם עושים. ובן אדם שמחלל בית כנסת במדינת ישראל זה בן אדם שכנראה, אתה יודע, הוא מאוד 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 מאוד, מאוד רחוק. אני לא חושב שאיזה טפטוף או איזשהו, אתה יודע, מסר שהוא עבר גרם לו לעשות את זה. והשאלה האמיתית היא כמובן איפה המשטרה. טוב, בואו נמשיך. בנסיכות, הצפיפות. מי צייץ? מי צייץ? אני לא רואה מי צייץ. לירן תמרי. הבוקר הוא מוואלה ניוז, לא? הבוקר דווח שהמשטרה עיכבה ארבעה קטינים לאחר שתלו מדבקות על שלטי רחובות בתל אביב. רחוב אהוביה סנדק, לפני מספר חודשים כחלק מהיום הבינלאומי למאבק באלימות כלפי נשים. מחאה חשובה מעין כמותה, הוא מוסיף. פעילים ביצעו בדיוק את אותו אקט מחאה ואיש לא עוכב או נעצר. אז ביני, זה אותו דבר או שזה לא אותו דבר?
אתה מכיר את הסיפור על אושישקין בירושלים? תזכיר לי. אושישקין יום אחד קם בבוקר ואמר, סליחה, אני רוצה שיהיה רחוב על שמי. הלך, הוריד את רחוב ריאל, הוריד, שם שלט, ומאז זה אנחנו יש לנו את רחוב אושישקין שם. תשים לב שגם כל הרחובות ברחביה הם לא מסתדרים, כולם עם שמות של איבן גבירול, איבן שפרות. סיפור מאוד מתכתב עם האייטם, כן, איתמר. מתכתב עם האייטם, אבל בכל מקרה, לא, מה שרציתי להגיד זה שאני חושב ש... בואו, זה מחאה לגיטימית, אני לא מבין מה עצו המשטרה. לא, זה גם לא אירוע בוואקום, וזאת הבעיה. מה אלה היו עוצרים אותם, מעכבים אותם, חוקרים אותם פעם אחת, סבבה. השבוע נעצרו שלושה אנשים כי הם כתבו בחיפוש ברשת שם של שוטר שהיה מעורב באירוע. על זה הם נעצרו. תרצילי. והובאו להערכת מעצר. כן, כמובן שבית המשפט בעד את המשטרה מכל המקומות. השבוע דיווח עוד אזרח אחד. אשכרה, בגלל שהם חיפשו את השם של השוטר ברשת? כן, יותר מזה. השבוע אזרח אחד, שהבת שלו הולכה להפגין. תן לי אחר כך את שם השוטר, אני רוצה לנסות את זה. תן לך, תנסי. עוד אחד השבוע, השב"כ פנה אליו בשיחה לא כל כך, בן אדם שלא מעורב בשום דבר, בשום דרך, כנראה בגלל שהבת שלו הולכה להפגין, או משהו כזה, ביקשו לעשות לו, ועוד אירועים של מעצרים, מעצרי שווא. זה קורה בצורה די רחבה, וזה קורה רק עם האנשים האלה. ולא משנה מה אתם חושבים על נוער הגבעות, שאני בטח לא מתומכם, ואנחנו מדברים פה הרבה נגד האלימות שמופעלת בהפגנות האלה, נגד אלימות נגד פלסטינים כמובן, וכו' וכו' וכו', אבל זאת התנהלות שהיא לא מקובלת למשטרה במדינה דמוקרטית. בוא נגיד ככה. בהחלט. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, 9-10, בואו נמשיך. אני כמעט משוכנע, ואני עוד דבר, אני כמעט משוכנע, שאם יהיה שינוי ויחול מהפך פוליטי בארץ הזאת, ונפטר מהימין הישראלי, זה ישפיע על החלטת בג"ץ. וואו, אפשר לבחור? אפשר להגיד על מקרה כזה זקנתו מבאשת את נעוריו? נעוריו בג'נין ג'נין? טוב, איגוד הבמאים הביע תמיכה במוחמד בקרי, רבותיי. ביני, מה אתה אומר? קודם כל, אני בעד חופש הביטוי. כמובן שאני לא מזדהה מילה. לא מזדהה מילה ממה שהוא אומר. כואב לי ועצוב לי מאוד לראות את זה. אני חושב שהפסיקה הייתה בסדר, שהפסיקה שהורידו אותו. אבל מותר לו לחלוטין, אני חושב, להגיד את הדברים האלה, ועכשיו אני פשוט לא שומע אתכם, כי יהודה, צריך לחדר אוזניות. לא אמרנו כלום, אחי. כן, אני חושב שהחלום שלו יישאר בגדר חלום באלמה, וזהו, בסדר, אני לא חושב שצריך להגיד שזה יותר מזה. וואלה, לא מופרך מה שהוא אומר. לא, האיש יודע לקרוא את המפה של הציבוריות הישראלית, אתה יודע, בוא נגיד שאם הוא היה מנתח... הוא תסריטאי, בוא לא נשכח את תסריטאי, הוא עושה סרט טוב, יש לו דמיון. אם הוא היה מנתח את המציאות בג'נין ג'נין, כמו שהוא מנתח את המציאות של הכוח של בג"ץ והחיבורים לשמאל בציבור הישראלי, זה היה נראה אחרת. אם מי שעתר לבג"ץ היה מנתח נכון את המציאות, הוא לא היה עותר לבג"ץ נגד הסרט הזה, כי העתירה לבג"ץ היא שנתנה חשיפה לסרט הזה, וזה מה שקורה כל פעם כשאנחנו, הימין הישראלי שעומד להיות מושמד, עותר לבגץ נגד יצירת אומנות. זה מה שקרה כשבנט פסל את גדר חיה, זה מה שקורה עם הפוקסטרוט של מירי רגב. כל פעם כשעותרים רק נותנים במה ליצירות האלה, תנו לחופש הביטוי לצמוח ואף אחד לא יצרוך את התרבות השמאלנית. אז לא הבנתי, ההחלטה של בגץ בעינייך היא? היא בסדר בהתחשב בנסיבות, אבל העתירה היא מטופשת. תנו לסרטים האלה, תנו לשמאלנים ליצור. אני לא מסכים איתך, אני חושב שזה היה מאבק חשוב, אני חושב שהם לחמו בג'נין, והם לחמו 19 שנה על הסרט הזה, והם ניצחו, ואני מצדיע להם. מי אנחנו שנגיד להם לא לעשות את המלחמה הזאת? נכון, אבל זה לתת במה, הסרט הזה. אבל רגע, אבל מה זאת אומרת? יכתבו על מישהו שהוא סרסור, אז הוא ייתן את זה, אז הוא ישתוק, יש גבול. אבל הסרט הזה קיבל חשיפה מטורפת, ודנו בסרט הזה בגלל העתירה, וזה מה שקורה כל פעם כשנוחמים נגד את חופש הביטוי. בנט חתם ברית יחד עם מנהיג עוד לא התחלנו? כן, כן, בבקשה. אוקיי, טוב. בנט חתם ברית עם מנהיג המפלגה של העצמאים. עכשיו כן? דברי, אנחנו איתך. בנט חתם ברית עם מנהיג העצמאים, מה שאומר שהפלג הזה של הציונות הדתית הולך לכיוונים של השקעה והייטק ועשיית כסף. לעומת זאת יש את הפלג האחר בציונות הדתית, החרדלי יותר, שמחליט לבוז לעניין הזה של לא פרנסה לא מעניין.
ויש לי תחושה שזה בדיוק הפלג ביום שאחרי הבחירות יצא למסעות של גיוסים ומסע לגיוס המונים ויש נורר וחפשו אותנו פעם הבאה כשבודקים איזה עשיר אמריקאי יכול לקנות בית נטוש בחברון. פיני. בצלאל סמוטריץ' מתראיין הערב ותשימו לב מה הוא אומר. צריך לוודא שאנחנו לא נותנים הכרה פורמלית לכל מיני זרמים שהם לא חלק מהיהדות. אפשר לאהוב, אפשר לחבק, להרגיש אחריות על כל עם ישראל. במדינת ישראל לא לתת דריסת רגל לעיוותים של היהדות. ובצלאל מתכוון כמובן לרפורמים ולקונסרבטיבים. ואני אומר לך, בצלאל, אתה תמשיך ככה, אתה לא תעבור את אחוז החסימה. צריך לדעת גם לכבד את השוני. טוב, באמת שוב, כרגלי, לא הכנתי שום דבר, אז אני אזרום על עצמי מקודם, ואני אפרגן שוב פעם לאחיות והרופאים שעומדים שם באמת בחזית לחלוטין, והם באמת עובדים קשה וקורסים, גם בלי קשר למוטציות והכל, ולא מקבלים את המוטציה, צריך לתת להם איזושהי הכרה ואיתור, ואני מקווה שזה יקרה, ותחבקו אותם אם אתם פוגשים מישהו ברחוב. יהודה. כן, את הסדרה שטיסל אתם מכירים? ובכן, כל מי שצופה בסדרה הזאת לא יכול שלא להתפעל מהיכולת המדהימה של הכישרון של השחקנים. הם נראים כמו חרדים, מתנהגים כמו חרדים ומדברים בחרדית אפילו טוב יותר מהחרדים עצמם. ולמרות זאת, כל מי שצופה בסדרה הזאת יודע שלא מדובר בחרדים אלא בשחקנים. כלומר, לא כל אדם שלבוש כמו חרדי, מתנהג כמו חרדי ומדבר כמו חרדי הוא בהכרח חרדי. תזכרו את זה וקחו את זה לאן שאתם רוצים. תודה שהייתם איתנו, תודה איתמר פליישמן, מורי יעקור, יהודה איזיקוביץ' וביני אשכנזי ועשר וחצי עדן הראל. עכשיו גיל ססובר, גיל מה העניינים? גיל שלום, שלום.